spoke about Israel. הוא דיבר על ישראל. Home to over 6 million Jews. ביתם של יותר מ-6 מיליון יהודים. He pledged. הוא התחייב. אני מצטט. There will be no Israel. לא תהיה ישראל. ב-25 שנה. תוך 25 שנה. End quote. אני סוף ציטוט. כמובן אזכור השישה מיליון יהודים אינו מקרי. 70 years. 70 שנה. After the murder of 6 million Jews. לאחר רצח 6 מיליון יהודים. Iran's rulers. שליטי איראן. Promised to destroy my country. מבטיחים להשמיד את מדינתי. Murder my people. לרצוח את עמי. And the response from this body. והתגובה מהגוף הזה. The response from nearly every one of the governments represented here. כל אחת מהממשלות הנמצאות כאן היא absolutely nothing. שום דבר שהוא. Utter silence. דממה מוחלטת. Deafening silence. דממה מחרישת אוזניים. Perhaps you can understand. אולי אתם מבינים מדוע ישראל לא מצטרפת אליכם בחגיגת ההסכם הזה. אם שליטי איראן היו מאיימים להשמיד את מדינתכם.